הוא ידע לשחות, אבל הוא בכלל ממשפחת עופות. מכנים אותו קרח, אבל יש לו 7,000 נוצות. ובמקרה הזה, הוא גם החיה ובעל. ובברך שלנו להיום, הוא הייתה לבן רוס. שלום לכם ותודה שהצטרפתם אלינו לחיות של הלל. אני הלל והיום אני רוצה לספר לכם על האיתם לבן רוס. האיתם לבן רוס היא חיה מיוחדת מאוד. היא גם הציפור הלאומית של ארצות הברית וגם בעלת משמעות דתית בקרב סרטים אינדיאנים. האינדיאנים רואים באיתם לבן הרוס כשליח קדוש שמקשר ביניהם לבין עולם הרוחות. הראייה של האיתם לבן רוס טובה פי שישה משלנו, ולכן הוא יכול לראות את הטרף שלו עם מרחקים גדולים. הוא מכוסה ב-7,000 נוצות כך שיעמדו בלחץ האוויר. המקור של האיתם לבן רוס פנוי כמו מספריים, ולכן הוא מתאים לקריאת הבשר מטרפו. אאוט! האיתם לבן רוס ובת זוגו בונים את הקנים הכי גדולים באמריקה הצפונית. בכל שנה הם מגביעים אותו יותר ויותר. האיתם לבן הרוס יכול לחיות בין 10 לבין 25 שנים. בעבר אנשים נהגו לצוד אותם וכך הם הפכו להיות בסכנת התחדה. כשאנשים הבינו שאם ימשיכו לצוד אותם הם יתכחדו, אז הם הפסיקו. והיום הם אינם בסכנת התחדה. אני מקווה שנהניתם ללמוד קצת על החיה המיוחדת הזאת איתי. איזה חיות אתם הכי אוהבים? תרשמו לי למטה בתגובות. תודה שהייתם איתי בתוכנית החיות של הלל. נתראה בפרק הבא.